היות ויש כל כך הרבה מילים שאתם יכולים להתגבר, באמת, כל ה-700,000 צופים שכאן וכל השאר שבבית, המילים אומרות, אנא, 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 ואז אנחנו עונים לכם. אחר כך יש חידוש באמת יותר קשה, וזה אומר, אנא, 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 ואז שוב אנחנו נענה לכם. והמשפט השלישי אומר, אנא, את הולכת, שזה קצת באמת יותר קשה. אלדד יהיה קהל, בוא אלדד, בוא יקרי. אנא, אנא, אנא. צריך לראות את זה בעל פה, זה לוקח זמן. רגע, נעשה ניסיון, תראו. פעם אחת על יבש, על אלדד, אחר כך איתכם. שלוש, ארבע, אתה קהל. כן. אנא, אנא, אנא. עמונות בלי ממלכה. אנא, אנא, אנא. ככה הייתי, קח אותך. אנא, את הולכת. גדול, הוא גדול. עכשיו אתם, בוא נעשה. מגיעות לך כפיים, עכשיו עם הקהל. כפיים, אלדד. אלדד, שרי. קהל, עכשיו אתם. שלוש, ארבע, ו... אנא, אנא, אנא. עמונות בלי ממלכה. אנא, אנא, אנא. ככה הייתי, שטוף אותך. אנא, את הולכת. וזורמת בגופך. הנה זה מגיע. בואו, תכינו גם ידיים. זה הכלי שאנחנו נותנים לכם לערב בדיוק. סיפר לה עליי, באת רוח, צוחקת אליי, צל געגוע, שיבשת יומי, הלב, הלב, שמולי על עצמי. בין כה נכפיתי, כמה חם לי חם לי, מה שהבאתי, ונעלם לי, מה הבאתי, מה שיחקר לי, עוד תגלי, עוד תתרגלי. אליי כמו סופה, בת ונשחקת, חיי יחפה, אל מצולות, נפשך תמה, הלב, הלב, החסיר בי פעימה. לא התכוונתי לחלוק את כולי, מה ששלך ומה ששלי, סוף הבדידות על סף הכאב, הלב, הלב, איך הוא מתרחב. אין כה נכפיתי, מה שהבאתי ונעלם לי, פעם הבאתי מה שיקר לי, עוד תגלי, עוד תתרגלי. בואו נשמע אתכם עונים לנו. אתם! אנא, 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 אמון בלי ממלכה. אנא, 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 ככה הייתי, שטוף אותך. אנא, את הולכת וזורמת בגופך, גם שטובים גם לא. אנא, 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 אמונות בלי ממלכה. אנא, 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 ככה הייתי, שטוף אותך. אנא, את הולכת וזורמת בגופך, גם שטובים